שלום הסרטון עברו הסדרות, אנחנו נראה שימוש במשפט של חסומה כפול אפסה, הגבול הוא 0 בוא נראה את התרגיל, הגבול הוא, eh, התרגיל הוא הגבול שN שואף לאינסוף, 1 חלקי n כפול 1 ועוד מינוס 1 בחזקת n חלקי 2 שורש n, האם הגבול קיים, לא קיים, מה הוא, מה הוא לא, אוקיי, אז בוא נראה. אני שם לב שהגבול שN שואף לאינסוף של החלק של 1 חלקי n, שN שואף לאינסוף זה 1 חלקי n סוף, זה אפס. הנה האפסה. עכשיו בוא נסתכל על השבר הזה ונתחיל במכנה על, זאת uh, אומרת, על 1 חלקי 2 שורש 7 בעצם, על כל הביטוי הזה. 2 שורש n שn שווה 1 זה 2, אחרי זה שn שווה 2 זה שורש שני של 2 זה כבר מספר יותר קטן, שורש שלישי של 2 שn שווה 3 זה מספר עוד יותר קטן, וש-n שואף לאינסוף, 2 בחזקת 1 חלקי אינסוף זה אה, 1 חלקי אינסוף זה 0, אז 2 בחזקת 0 זה 1. אז זה נע 2 שורש n בין שתיים, שאין אז שn שואף לאינסוף ל-1. אז 1 חלקי 2 שורש n הוא נע בין חצי לבין 1. בואו נסתכל על 1 ועוד מינוס 1 בחזקת n. זה שאין זוגי מינוס 1 בחזקת n זה מינוס 1, שאין זוגי זה 1. סך הכל זה, המספרים פה הם או 0 או 2. אז זה גדול שווה מ-0, קטן שווה מ-2. אז אם אני לוקח את זה ואת זה ביחד, כן, עכשיו אני עושה את השליטה יש המונה, אני אסתכל כפול, כן, מספר שזז בין 0 ל-2 כפול מספר שזז בין חצי ל-1, זה יהיה, סך הכל הדבר הזה, זה יהיה בין 0, כן, לבין 2, בסדר? זה מספרים שנהנים בין חצי לאחד, אני מכפיל אותם במספרים שנעים בין 0 ל-2, אני אקבל uh, מספרים שנעים בין 0 לבין 2, הכי גבוה. אוקיי, אז הדבר הזה הוא חסום בין 0 ל-2, אוקיי? עכשיו, אז יש לי סדרה אפסה, וכפול סדרה שזזה בין 0 ל-2 שהיא חסומה, זאת חסומה, זאת אפסה. אז המשפט אומר לנו, אפסה כפול חסר זה אפס, ולכן הגבול פה הוא אפס. פה אנחנו מסיימים, המון בהצלחה.